סופר נני. טוב, מה אני יכולה להגיד על גבי? המון דברים יש להגיד עליה. המטפלת הכי טובה שהייתה לי מאז ומעולם, והייתי לא מעט אצל מטפלות. גם טיפלה בנו כמשפחה כקואוצ'רית, וגם בי. פשוט כיף לנו כמשפחה מאז הטיפול שלנו עם גבי. מלאת אנרגיות חיוביות, עם נתינה אינסופית, חייכנית. הכל כיף אצלה, פשוט חוויה מדהימה להיות המטופל שלה. לגבי סופר נני, כשטיפלנו בנו כמשפחה, זו הייתה חוויה מדהימה שהיינו מגיעים ביחד. וזה מאוד תרם לנו, כי היו דברים שלא יכולנו לעשות כל אחד לחוד. רק כשנפגשנו כולנו ביחד כסופר נני. ותודה לך, גבי, אוהבת אותך.